3, 4 ו... כל המחנה, אתה גם תראה, מחנה שפלובל יהיה לעיר. עם כל החברים, עושים שם כיף חיים, מחנה שפלובל יהיה אדיר. אז אם תחליט להירשם, נו, בחייאת השם. תבטיח שזה ישתלם. הנני מבטיח הבטחה שלמה. מחנה בלעמים מעולם הולך להיות פשוט מושלם. אז בואו ונירשם עכשיו כולם. מהשלישי עד הבסיסי, מחנה לידה לידי, מהשני עד השלישי בבית ח'. אם תרצו פרטים, תפנו למדריכים, כי ידעתי כולנו נרשמים. אז אם תחליט להירשם, תבטיח שזה ישתלם. מחנה בלעמים לעולם הולך להיות פשוט מושלם. אז בואו ונירשם עכשיו כולם. שמעת שיש מחנה קיץ? בטח שמעתי. נרשמת כבר? עדיין לא. מה? יש רק עוד שבוע. מה? עוד שבוע? אני לא מאמין, אני מיד נכנס לפורטל.